אוקיי, חברים שלי, שלום לכולם, ברכות. ראשית, בעזרת השם נעשה ונצליח, שהשם עלינו ברחמיו ירוויח, ושנה טובה לכל החברים, שיהיה חתימה טובה לכולם בעזרת השם, שנזכה ונחיה ונהיה בריאים, ונעסוק בתחביב הנפלא הזה. בקיצור, מה שאנחנו רואים פה זה אקווריום בהליך בנייה. כמובן שנדבר על 12 קליר מלוטש. כמובן שנדבר אקווריום לחבר, אקווריום לחבר מחיפה. כמובן שאנחנו נעשה לו פאזה, ועוד יותר כמובן שאנחנו נעשה לו בית מרקחת ברמת ניקיון פארמה. אז אנחנו דיברנו על דבקה אירופאית ללא חיזוקים ברצפה, אין צורך, זה מיותר לחלוטין. מה שכן, כבר אנחנו מכניסים לתוך האקווריום בשלב הבנייה את ההכנה למכסים העליונים. כמובן למעלה יהיה מכסים, והכל יהיה מסודר, אורגינלי וגנלי. הכל קדוח כמובן מראש, והכל יהיה בילד אין בתוך הפלטה. כאן תיכנס הפלטה, טק, תתחבר על הכל ביחד. אתם רואים? זה כל העניין, כדי שיהיה שלמות וגימור. איך אומרים בעברית? וואו וואו וואו. מה שכן, אנחנו נראה פה שני קדחים. קדח ראשון, קו מים מפלס 56 סנטימטר נטו, יהיה כאן טפטוף באוברפלואו. והקדח השני הוא לחירום. אם הקדח הראשון נסתם, משום מה, מסיבות לא ידועות, הוא יעלה בעוד סנטימטר ויגלוש מהקדח השני. אוקיי, אז בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. בעזרת השם נסיים, ניתן טיפים לחברים, נראה עבודה, והכל יהיה וואו וואו וואו, יאללה, שיהיה בהצלחה לחבר, אחלה חבר, זה לא רק חבר, זה אחלה חבר, יאללה וואו וואו וואו.